אם אני לא טועה, זו החמישייה, היית פותח מסינה לאורך כל משחקי היורוליג עד עכשיו. והנה נקודות ראשונות של הבלנקוס. מסינה באופן מסורתי מתחיל עם אותם תרגילים, תרגילים שמתחילים במסירות לצבע, התחיל במסירה גבוה לגבוה, לחץ על כל המגרש אחרי סל. דיברנו על... אנחנו רואים את הנקודות האלה של וושינגטון, דריוס וושינגטון, על החמישייה של מסינה, החמישייה המסורתית שלו לאורך כל העונה. אז אנחנו מדברים על סרחיו רודריגז, סרחיו יול. הנה אנחנו רואים עוד נקודות של רודריגז. ניסיון להכניס פנימה בין גבוהים, לא מצליח, והרומאים יורדים באופן איטי יחסית להגנה הזו. פליפה רייס, בדרך כלל קו. ריאל מדריד עם ארבעה לאפים, פעם אחת הולכים לקו ושלושה לאפים, שניים מהם מחטיפות, ומשחק מהיר במגרש הפתוח. והאחריות של שני השחקנים שמסביב זה לקחת את הכדור, הזה להיות ראשונים אליו. יופי של התקפה עכשיו, ונקודות. בלחץ על הגארדים. רומא משחקים הרבה מה שנקרא הנדוף. הנדוף זה... עוד עיבוד כדור. חכים לעזרה, סרחיו רודריגז. פחות מארבע דקות במחצית הזאת, זה מה שנשאר לשחק. סרחיו יול חזר. גם רודריגז עם הכדור עכשיו. כל כך מהיר רודריגז, ואיזה כדור נהדר לרייס, הקפטן ילך לקו העונשין. ריאל מדריד ממשיכים ממה ש... ממה שהם התחילו איתו, המשחק היציאה של הקלעים על חסימות. עוד לא הייתה פה זריקה אחת, אם אני... המשחק ההוא המדובר בקליבלנד, שלברון הגיע לקבוצה בה הוא כיכב שבע עונות. משהו טוב קורה למועדון הזה. פואלסרה ככה, הכיסא שלו קצת מתייצב. פטריילי לוקח מרחק אחורה, אבל יש להם יתרון על סקרמנטו. טאקר, יופי של תרגיל על בייסליין. לא נתן להם מצב זריקה אחד נורמלי. היציאות על החסימות של הגארדים, לא יצא מזה אף מצב לזריקה נורמלי. אז אוקיי, היו מצבים של מגרש פתוח, חוץ מזה לא היה פה אף כי... חוץ שהמשחק הזה מתפתח לו, האחוזים מחוץ לקשת, איך שהוא...